בסדר. עוד לא. סליחה. ילדיי, הבה נכיר תודה על שפע המזון. וגם נביע תודה על נוכחות איש צעיר ואמיץ שמכבד אותנו הלילה. בבקשה, אדוני, אין צורך. לא עשיתי כלום בחיי שראוי לתודה. ראשית, פיצלת את ציפורה ממצרים, והגנת על בנותיי הצעירות מגזלנים, וזה בעיניך לא כלום? כנראה אינך יודע מה ראוי לכבוד. כל חוט קטן ביריעה, גם אם צבעו מרהיב, אינו רואה את השלמות של הצבעים סביב. והסלע שיושב מעל בראש פסגת ההר, סבור שהוא הכי חשוב והבסיס הוא מיותר. אז איך תשפוט את ערכך? אולי הוא גדול פי שניים, אי אפשר לראות בעיני אחרים. הבט בחייך, הבט דרך עיני השמיים, דרך עיני השמיים. אגם זהב בלב מדבר הוא פחות ממי באר, לשא תואר רואה צעיר הוא יותר ממלך אדיר. האם אדם שאיבד הכל גם על כבודו ויתר, ואולי זו התחלה לעתיד מזהיר יותר. אז איך ערכו של אדם יחשב באושר כוח גיל, כמה הסתכר, כמה נידר. תשובה תינתן למי שרואה את חייו פעמיים דרך עיניו ועיני השמיים. לכן נתחלק איתך בכל, במעט וגם בשפע, כי מה שלפניך שייך לאמא טבע. החיים עשויים להשתנות כשהרוחות נושבות, ולעיתים עלולים למעוד. רקוד איתי. חייבים לנסות לרקוד, אז נסה ללמוד לרקוד. לא רואים בעיני בשר ודם, אך יש עוד זוג עיניים, הבט בחיים, הבט נא בהם, דרך עיני